דירה זה נכס שמשרת אנשים לפחות למספר שנים ולפעמים לחיים שלמים, ואיך אנחנו יכולים להיערך לרכישה של דירה שתספק אותנו ככה לכמה שיותר זמן, אנחנו יכולים לדבר עם מעצבת הפנים ענת סודרי, אז תודה רבה שאת מתארחת אצלנו באסקימו. תודה. אז לזוג שהולך לרכוש עכשיו דירה, עם או בלי ילדים, על מה היית ממליצה להסתכל, לשקול, בכדי שהנכס הזה יוכל לשרת אותם, אותה דירה תוכל לשרת אותם לטווח הרחוק ביותר, שאיפה עד הפנסיה. עד הפנסיה, עד הנכדים. אז צריך להסתכל קודם כל אם אנחנו מדברים על בניינים ישנים יד שנייה, כי בבניינים החדשים כמובן יש מעליות, אז הנושא של המעלית. נחשוב מהר מאוד אם אין מעלית, האם מתכננים לעשות, כי היום הרבה מבנים בהחלט חושבים על הנושא של הוספת מעלית. גם כשאנחנו אימהות צעירות, ולעלות עם עגלות זה קשה, עד מעל קומה שנייה שלישית, זה לא בלתי אפשרי, אבל זה יותר מסובך, והיום הדור שלנו יותר מפונק, וכמובן שאנחנו מתבגרים. זה בהחלט יותר קשה, הנושא של... קומה שנייה אבל שלישית זה אפשרי, כלומר זה משהו שזה לא הקצה הקטה, יש אנשים שהתלנים מטבעם, השאלה אם זה משהו אפשר לעמוד בו. תשמע, בהכל אפשר לעמוד. הסבתות שלנו לימדו אותנו שבהכל אפשר לעמוד. פעם בכל תל אביב לא היו מעליות. אני אומרת לך, אנחנו דור יותר מפונק, אנחנו דור עם עגלות יותר משוכללות, ואין לנו בכל בניין ישן מקום לשים עגלות, אז צריך לקחת את זה בחשבון. זה טיפ שצריך לקחת אותו בחשבון, לשים לב אם יש מעלית, ואם אפשר לייצר מעלית, כי הרבה בדירות באמת, אתה יודע, יש את כל הנושא של ההרחבות, והאם מתכננים בבניין לעשות, זה מאוד פשוט לבדוק את זה מול העירייה ומול מול ועד הבניין. דבר נוסף זה הנושא של החדרים. החדרים זה הדבר הכי חשוב. כמה חדרים, מה החלוקה של החדרים, לשים לב למטר מרובע של חדרים. חדר ממוצע של ילדים, בין 9 מטר מרובע ומעלה, זה אחלה. חדר של 3 על 3, לא פחות מזה, זה חדר נוח גם לתינוק, גם לשני ילדים בתחילת דרכם להיות ביחד, וגם בהחלט לילד מתבגר. חדר ליחידה... מה עם החדר של ההורים? כן, בדיוק. כי אני מניח שכאן אתה זקוק יותר ויותר, למרחב יותר ויותר רחב ככל שהזוגיות מתיישנת, ככה אני מניח. במיוחד באמצע הזוגיות, כי באיזשהו מקום אני נתקלת בזוגות שלא חושבים על זה, בדירות קבלן סטנדרטיות, שהיום החדרים מאוד מאוד קטנים, לעומת הדירות הדווקא הישנות, שהחדרים עוד יותר גדולים היו פעם, זה שהחדרים כל כך קטנים, שבכלל לא חושבים על הנושא של לשים הריצה בחדר. וכשאנחנו מתחילים מדרכנו עם ילדים קטנים, יש הורים ששמים משהו כמו בין 3 חודשים ואפילו יותר הריסות בחדר, ואז אין מקום. אז לקחת את זה בחשבון, לנסות להבין את גודל המיטה, האם אנחנו זוג שאוהבים לישון, אז נכון, בהתחלה ישנים לפעמים במטר 40, מטר 60 במתקרבנים, ולאט לאט גדלים, ויש דרישה של זוגות היום בגילי ההורים שלנו, ואפילו 50 פלוס שאוהבים את המיטות המתקרבננות, ואז גם צריך לחשוב על הנושא של החשמל, ולחשוב על כל הדברים האלו, בגודל החדר. המלצה מאוד גדולה זה דווקא אם אין מקום והדירה לא מאוד גדולה, ולא לעשות חדר ארונות, אלא לעשות ארונות קיר גדולים, גם במסדרונות כארונות שירות, וגם בחדרי שינה, בחדר שינה ספוי תורים, ארון קיר גדול נותן לך הרבה יותר שטח מהחדר ארונות פיצי קטן שאין לך בכלל מקום, והפינות גוזלות. יחידת ההורים צריכה לקבל, ואני אומרת את זה בבנייה חדשה, זה כבר הרבה יותר נהוג, ובבנייה ישנה לשים לב איך אנחנו כבר נכנסים, רוכשים דירה ישנה ומשפצים אותה, ועושים לנו יחידה מפנקת של מקלחון, אסלה, ויחידת קיור שתהיה לפחות רוחב 1.20 מטר, עומק 55, 60, שיהיה נוח, יהיה מקום לתפסון. גודל הדירה, אגב, למשפחה בין 2-3 ילדים, כאילו מספר, 100, 150, 120, מה הגודל המינימלי מבחינתך? 100 זה גבולי מאוד, זה חדרים הרבה יותר קטנים ממה שאמרתי, אם נגיע ל-120, 130, זה דירות מרווחות ונעימות, לא גדולות, אבל בהחלט אפשר לחיות בהם, אפשר להתבגר בהם, אפשר לגדל בהם, ואפשר הלך לעבור לדור הבא. בהחלט אפשר. לחשוב על המטבח, על התכנון שלו. מרחק בין, בוא נתמקש, מרחק בין חדר ילדים לשירותי ילדים. יש כאן איזושהי המלצה או שזה משהו שהוא יחסית פתוח? אני בגילאים קטנים מן הסתם שמעבירים אותם אמבטיה, זה יותר בעייתי, השאלה אם זה משהו שצריך להתחשב בו. צריך להתחשב בו מבחינת קרבה, צריך לנסות לראות שמהחלל הציבורי, שזה אזור הסלון הכוונה שלי, אזור פינת אוכל וסלון, לא יראו את הדלת של החדר החצה, שתהיה איזושהי אינטימיות גם כשהילדים מתבגרים, ליצור איזושהי הפרדה,
מאוד חשוב לחשוב על הנושא של הנוחות בחדר החצה, במיוחד עם ילדים קטנים וגם כשאנחנו מתבגרים, שיהיה נוח, כי הילדים גם גדלים פיזית, ואז שיהיה להם יותר נוח להתנגד ולהתסדר. דבר נוסף אני רוצה להגיד, אם רוכשים דירה ישנה, אוקיי? נשים לב לכמה דברים. לברר מה סוג הצנרת, לברר איפה נמצא ארון החשמל, כדי שהוא יהיה בתוך הדירה ולא בחוץ, לחשוב על הדברים האלה ועל אלומיניום, בשביל להבין איפה אנחנו עומדים מבחינת השדרוגים שלנו. מצוין. יופי. אני מאוד מאוד מודה לך. בכיף.